שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. והיום אנחנו הולכים לדבר על נדל"ן בישראל. מה זה נדל"ן? תכף נבין. לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכיר לכם שאני מעלה סרטון בנושאים שקשורים לעברית כל יום שלישי. אז אם אתם לא רוצים לפספס סרטונים חדשים שאני מעלה, כדאי להירשם לערוץ. חוץ מזה, לכל סרטון יש לנו כתוביות גם בעברית וגם באנגלית, אז אל תשכחו להפעיל אותן, ואם אני מדבר מהר מדי או לאט מדי, ניתן לשנות את הקצב על ידי ההגדרות ביוטיוב. יאללה, בוא נתחיל. נדל"ן זוהי מילה שמגיעה אלינו מארמית. כבר עשיתי וידאו על ראשי תיבות פופולריים בישראל, ציינתי שם גם את המילה נדל"ן, אז כדאי לכם לראות. ולענייננו, נדל"ן נכסי דלא ניידי, ובתרגום לעברית, נכסים לא ניידים, כוונה דברים שקבועים במקום ולא זזים. בישראל זה מתאר לנו את כל העולם של דירות, בניינים, שטחים, בתים וכל העולם שקשור לזה. יש לנו שני סוגים מרכזיים של נדל"ן, נדל"ן למגורים ונדל"ן להשקעה. סוג הראשון הוא נדל"ן שאדם שקונה נכס מסוים, הוא הולך לגור בו. בנכס הזה הוא בעצמו, הבן אדם, הוא והמשפחה שלו, הם יגורו בו. הסוג השני הוא נדל"ן להשקעה. זה מצב שבן אדם קונה מקום מסוים, קונה נכס, אבל הוא לא הולך לגור בו. הוא בעצם משקיע בו על מנת להשכיר אותו לאנשים אחרים שיגורו שם. ואז קורה מצב שבעל הדירה נקרא המשכיר, זה שהדירה שלו, ומי שהולך לגור בדירה לשלם שכירות נקרא שוכר. פרט לנדל"ן להשקעה עבור מגורים פרטיים, כמובן יש לנו גם נדל"ן להשקעה מסחרי, שבעצם אפשר לקנות משרדים או שטחים גדולים יותר ולהשכיר אותם לחברות או לכל גורם עסקי אחר. נדל"ן בישראל זה עסק יקר. כמה יקר? יקר מאוד. על פי בדיקות שנעשו, על מנת לקנות דירה ממוצעת בישראל, שיש לך משכורת ממוצעת, יש צורך ב-19 שנים של עבודה על מנת לקנות דירה ממוצעת בישראל עם משכורת ממוצעת. למה זה קורה? יש לזה כמה סיבות. הסיבה הראשונה היא כלל מאוד בסיסי בכלכלה של היצע וביקוש. ישראל היא מדינה מאוד מאוד צפופה עם קצב ריבוי טבעי די גבוה. זאת אומרת שהביקושים בה לדירה הם מאוד גבוהים, אבל מצד שני, כפי שאמרתי, ההיצע הוא לא גדול, אין מספיק מקומות שאנשים יכולים לגור בהם. אז כלל מאוד בסיסי בכלכלה, כשיש לנו היצע וביקוש, אבל הביקוש גבוה וההיצע נמוך, מה קורה למחיר? המחיר עולה למעלה. וזה מה שקורה בישראל, אין מספיק היצע, יש הרבה ביקוש, ולכן המחירים די גבוהים. סיבה שנייה ושלישית ביחד קשורים לשני תהליכים שקרו בסביבות 2008. הדבר הראשון הוא המשבר הכלכלי העולמי שהיה ב-2008. אחד ההתמודדויות של ממשלות בעולם למשבר זה להוריד את הריבית כמעט לאפס. ואז נוצר מצב שאנשים שהיה להם כסף בבנק, קיבלו עליו 3%, 4%, הבינו שהם יותר לא יקבלו שום תשואה על הכסף הזה, והדבר שהיה הכי נוח להם זה ללכת לשוק הנדל"ן, ואז הם קנו המון דירות להשקעה. שוב, אנחנו חוזרים לאותו כלל מאוד פשוט של היצע וביקוש. הדירות הפנויות במשק ירדו, כי המון אנשים קנו דירות להשקעה, ושוב,
ביקוש עולה, ההיצע יורד, המחירים עולים. הסיבה השלישית היא עוד דבר שקשור בתקופה של בערך 2008, זה צעד שהמדינה מנסה לעשות על מנת לפזר את האוכלוסייה מחוץ למה שנקרא מדינת חדרה-גדרה. חדרה וגדרה אלו הן שתי ערים שמציינות את איפה שרוב האוכלוסייה בישראל נמצאת. זהו אזור הביקוש בעצם בישראל. וככל שהביקוש יותר גבוה, אתם כבר יודעים, וההיצע, המחיר עולה, אז המדינה מנסה לעשות צעד להוציא אנשים מאזורי הביקוש ולגרום להם לגור בפריפריה. מה היא עושה? המדינה מקפיאה בנייה של פרויקטים חדשים באזורי הביקוש בין חדרה וגדרה על מנת שאנשים יגורו בפריפריה. מה שזה עושה, שוב, סליחה שאני חופר לכם, היצע וביקוש, המחירים בכל אזורי הביקוש קופצים למעלה כי ההיצע נורא קטן, אבל אנשים עדיין רוצים לגור באזורי הביקוש, והעלייה של המחירים בכל אזורי הביקוש סוחבת אחריה את כל הארץ, וגם המחירים עולים בצורה דרסטית. מה הממשלה מנסה לעשות? בשנים האחרונות יש ניסיונות לכל מיני פתרונות. אחד מהם הוא פרויקט מחיר למשתכן, שזהו פרויקט שאפשר להשתתף בהגרלה לקניית דירה חדשה בכל מיני מקומות, אם אתם עונים לכל מיני קריטריונים, לא כל אחד יכול להשתתף בהגרלה, ואם זכיתם בהגרלה, אתם יכולים לקנות דירה ב-30% פחות ממחירי השוק. הדבר השני שהממשלה עושה הוא להקים חברה ממשלתית שתשכיר דירות לטווח ארוך לאנשים, לטווח של 10 שנים, 15 שנים, וככה לצנן קצת את שוק הדירות ולהביא לעצירה בעליית המחירים. האם הצעדים האלו מצליחים? לא כל כך, כי בשנים האחרונות בממוצע מחירי הנדל"ן בישראל ממשיכים לעלות כל שנה. זה היה הסרטון שלנו להיום, אני מקווה שזה עניין אתכם ולמדתם עוד פרט לגבי החיים בישראל. אם אתם מתכננים לקנות דירה בישראל, אז כדאי שתתחילו לחסוך, כי זה ייקח הרבה זמן. אם אהבתם את הסרטון, אשמח אם תשתפו עם חברים שלומדים עברית, וכמובן אם עדיין לא נרשמתם, אז תירשמו לערוץ. נתראה ביום שלישי הבא בסרטון נוסף. יאללה ביי!